מצמן, הייתי במצמן מודיעין אצל סמי, הלכנו לבלומון, היה לנו איזה אירוע שם. זהו. בקיצור, אני הולך לסמי, הוא לא כל כך הכיר אותי, כאילו, הייתי פעם אחת לקחתי אותו, וסמי אני אומר לו, זה אני שלקחתי את חזרו הביתה. תגיד לי, מה היום ההבדל בין הסתם ג'אמפר 2011 ל-2010? אומר, הם הוסיפו עוד גלגלי שיניים בפלטה האחרונה. מה זה אומר? עכשיו יש 10. אז אני אומר לו, מה, לכיוון של היותר קל? אומר לי, חילקו, אחד לזה ואחד לזה. אז כמה יש לנו עכשיו פה? 9. אז הם הוסיפו אחד, אבל עשו חלוקה אחרת של הגלגלים. לא שהוא מוסיף אחד פה, אז הוא רץ אחד פה על הגלגל הגדול, על הפלטה הגדולה, פלטה אמצעית ופלטה קטנה. זאת אומרת, בעצם